אז הוא אומר, רגע, הוא היה חייב לברוא את העולם? לא. הוא רצה לברוא את העולם? כן. למה הוא רצה לברוא את העולם? ככה סתם. עכשיו, היה לו חסר בריאת עולם? הוא היה חסר את בריאת עולם? היה לו חיסרון? לא. אז איך אפשר לרצות בלי חיסרון? אז הגיעו לך, אפשר לרצות בלי חיסרון. נכון, אבל זה כמו להגיד, אבל להגיד אפשר לרצות, אוקיי, עכשיו, אם מישהו אומר אפשר לרצות בלי חיסרון, זה כאילו כמו להגיד, אפשר לרצות בלי לרצות, או אפשר שיהיה לך חסר בלי שיהיה לך חסר. אבל זה כבר אין איזה שום משמעות. אז מה עושה? כי אם אתה אומר, אוקיי, הוא רצה בלי לרצות, אז זה כמו להגיד, הוא לא רצה. ואם אתה אומר, היה לו חסר בלי שהיה לו חסר, אז זה גם כן לא הגיוני. אז מה עושים כדי לתעתע בך? אומרים לך, לא, זה לא שהוא רצה בלי לרצות, או לא שהוא היה לו חסר בלי להיות חסר. הוא פשוט רצה בלי שהיה לו חיסרון. כאילו לוקחים את המילה, מחליפים למילה אחרת, ואז כאילו אומרים, זה דבר לא הגיוני, רק החלפנו את המילה. אבל בעיקרון, אתה רוצה את מה שאתה חסר, אתה לא רוצה את מה שלא חסר לך. אוקיי? עכשיו. המציאות הזאת. המציאות הזאת. בסדר, המציאות הזאת, בשכל שלנו פה. במציאות אחרת, אם תגיד, כי אם אתה תגיד שיכול להיות שהוא רצה בלי לרצות, אז יכול להיות שהוא ברא בלי לברוא, יכול להיות שהוא אלוהים בלי להיות אלוהים, יכול להיות שהוא קם בלי להיות קם, יכול להיות הרבה דברים, ואז כבר אין איזשהו משמעות לדיון, כי יכול להיות שהוא נתן לך את התורה, והוא גם לא רוצה שתקיים אותה, יכול להיות הרבה דברים, נכון? אם הוא יכול לברוא מציאות שלמה בלי שהוא בכלל רוצה את זה, ואף על פי כן לרצות את זה, אולי גם נותן לך את התורה והוא רוצה שתקיים את זה, אבל לא באמת רוצה שתקיים את זה, אולי, אתה יודע שלא? לא, לא יכול להיות, יכול להיות שהוא ייתן לי תורה בלי שהוא ירצה שאני אקיים את זה? ברור שזה איכשהו משנה לו, אוקיי, אז אם ברור שזה איכשהו משנה לו, אז גם זה שהוא ברא את העולם ברור שזה איכשהו משנה לו. לא, אבל זה לא משנה לו, הוא ברא את העולם בלי שזה ישנה לו, אז אולי הוא נותן לך את התורה בלי שזה ישנה לו, אולי הוא אומר לך, זה החוקים, אני רוצה שתעשה, אבל זה לא באמת משנה לו, אבל גם הוא ברא את העולם בלי שזה ישנה לו. אז למה שהוא ייתן את התורה? אז למה שהוא יברא את העולם? כי ככה הוא רצה, אז כי ככה הוא רצה, כאילו, אז מי החליט ש... אם הוא רצה בלי חיסרון, אז הוא גם נתן את התורה, נגיד בלי חיסרון, אוקיי? עכשיו, אלא מה? כי אתה לא יכול להגיד שאלוהים היה חסר, כי אם אלוהים היה חסר, אז הוא לא בחר, הוא לא בחר, הוא לא אלוהים, הוא לא הראשון, הוא לא המניע הראשון, יש כבר טוב ורע לפניו וכו' וכו'. בכל מקרה, זאת פעם ככה. בבית מסוים, אם אתה פועל בלי שום דחף, אז אפשר לומר שרק אז אתה בוחר במחירה חופשית מלאה. כי זה בלי שום דחף, כי אם יש לך דחפים, זה כבר לא מחירה חופשית מלאה, כי הדחפים דחפו אותך. עכשיו, יבוא מישהו מתחכם ויגיד, יש לי דחפים, אבל אני לא מחויב להקשיב להם. נגיד, אלוהים, או יש לי דחף, אני לא מחויב להקשיב לו. אוקיי, אז אם אתה לא מחויב להקשיב לו, אז למה עשית את זה ולא את זה? אם סיבה או בלי סיבה? אם זה בלי סיבה, אז זה גם לא שייך להגיד שרצית. אתה אומר, לא, לא, אבל רציתי, היה לי חיסרון. אז רגע, אז החיסרון גרם לך לרצות את זה? לא, אז אין משמעות לזה שלך חיסרון. אז זה בלי סיבה, אם זה בלי סיבה, אז אתה לא עשית את זה. אם נגיד מישהו, נגיד, הולך ברחוב, והוא בטעות נופל על הרצפה ושובר את המדרכה. נגיד, נפל, נגיד, היה ביצה על המדרכה, הוא נפל על המדרכה, שבר את הביצה. האם אפשר להגיד, אני בחרתי לשבור את הביצה? לא, אתה נפלת בכלל, לא רצית. זאת אומרת, למה? זה כאילו קרה מעצמו, נכון? אז אם נגיד, נאמר אלוהים, נגיד, במקום שלא חסר לו כלום, ברא את העולם, אבל לא חסר לו כלום, לא לו שום רצון, זה כאילו קרה מעצמו, אם זה קרה מעצמו, לא שייך להגיד שהוא בחר. בקיצור, בשורה התחתונה, אפשר להוכיח של אלוהים או של המסובב הראשון יש בחירה חופשית, כי רק לא יכולה לבחירה חופשית, כי רק הוא פועל במקום של אין שום סיבה, ואין שום דחף, אין שום חיסרון, ואין שום רצון וכו' וכו', ואף על פי כן הוא עושה את זה, רק הוא בוחר, ומי שיש לו חסרונות הוא לא באמת בוחר. אז אני אפשר להגיד שאם אין לו שום חיסרון, אז הוא גם, זה גם לא בא ממנו, אז אם זה לא בא ממנו, הוא גם לא באמת בחר. רק מי שיש לו חיסרון בחר, נכון, זה סותר את זה. ולכן בסופו של דבר, אפשר להוכיח שיש לך בחירה, אפשר להוכיח שאין לך בחירה. אתה לדוגמה, נגיד שאתה עושה פעולה. אם אתה עושה אותה כי אתה רוצה לעשות אותה, אז אין לך בחירה, כי הרצון שלך מחייב, אני אגיד דוגמה, אני אתה עושה פעולה. אני אשאל אותך, אתה רוצה לעשות את הפעולה הזאת? תגיד לי כן. אני אגיד לך, אתה יכול להתנגד לרצון הזה? אם תגיד לי לא, אז זה לא בחרת, אתה לא יכול להתנגד לרצון הזה. אם תגיד לי כן, אני יכול להתנגד לרצון הזה, אז למה עשית את זה? אז אם תגיד לי עוד פעם זה בגלל הרצון, אז לא בחרת, כי אתה לא יכול להתנגד. אם תגיד לי לא, יש לי רצון, ואני יכול להתנגד לו, ועשיתי את זה בלי קשר לרצון שלי. אז אם זה בלי קשר לרצון, אז למה עשית? אתה אומר, לא יודע, עשיתי כי ככה רציתי. אז, אבל איך רצית? אבל זה לא משפיע עליך, למה רצית? אם תגיד, לא, רציתי כי חשבתי זה עשה לי יותר טוב, ויכולתי להתנגד לזה.
אוקיי, אבל זה שחשבת שזה יעשה לך יותר טוב, לזה עצמך יכולת להתנגד. אם כן, אז זה בלי סיבה. אז עשית בלי סיבה, אז לא בחרת, ואם לא, אז עשית עם סיבה מחויבת. ולכן אפשר להוכיח שיש לך בחירה, אפשר להוכיח שאין לך בחירה. כל פעולה שאתה עושה, אפשר להגיד זה עם בחירה, אפשר להגיד את זה בלי בחירה. אז מה יבוא בן אדם ויגיד, לא, אני עשיתי כי רציתי, אבל גם את מה שרציתי אני בחרתי. אוקיי, אז נגיד לו כזה דבר, נגיד לו, אוקיי, וזה שרצית את זה ואת זה ואת זה, רצית את זה, נכון, אתה בחרת, אתה עשית רק כי רצית, ואם אתה רוצה או לא, גם יש לי דבר. ולפי מה אתה מחליט מה אתה רוצה? לפי מה, אז עכשיו, אם זה בגלל שזה תלוי ברצון אחר, אז מי מחליט את הרצון הראשון שלך? ואם תגיד, אז הרצון הראשון, תגיד, לא, יש לי רצון ראשון ואני יכול להתנגד לו, אז אם אתה יכול להתנגד לו, אז למה אתה בכל זאת פועל לפי? אז זה מעצמו, אם זה מעצמו, אז זה בלי בחירה. ומה שאנחנו נגיד בחרתי, אבל זה מעצמו. זה עדיין נשמע לי כאילו כל הזמן זה בלי בחירה, בלי בחירה. גם כשאתה מוכיח את ה... אבל אם לצורך העניין יראו לך שאתה לא מחויב לשום דבר ואף על פי כן אתה עושה משהו, זה בחירה חופשית מלאה. תראה, אם נגיד לדוגמה אתה אוכל, אתה בוחר לאכול, נגיד, אתה יכול להגיד כן, אבל אני אוכל כנראה רעב. אבל אם אתה מבין שבאמת, מצד האמת, אתה יכול להתנגד לזה שאתה רעב, אתה יכול להגיד אין לי בעיה שאני רעב ואני אמות. זאת אומרת שאם אתה אוכל, אתה בעצם בוחר לאכול. כי אתה לא חייב לאכול כדי לחיות. אתה יכול להגיד, לא אכפת לי לא לאכול ולמות. איך מוכיחים שיש בחירה? איך מוכיחים שאין בחירה? מי שאומר יש לי בחירה, איך אתה מוכיח לו שאין לו? למה הוא רצה? למה עשית את זה? מה הוא אומר? כי רציתי. מה קרה לך לרצות? אני רציתי. למה שאני רציתי? לא, אבל למה הלכת רחוק מדי? תשאל אותו. יכולת להתנגד לרצון הזה? כן. אז אם יכולת להתנגד לרצון, אז למה עשית את זה? כי רציתי. בלי סיבה או עם סיבה? הרוב יגידו עם סיבה. אם זה עם סיבה, הסיבה חייבה אותך לבחור את זה? לא. אז למה עשית? אז עשית בלי סיבה. עשית בלי סיבה. אז איך עשית? זה קרה מעצמו. עשיתי בלי סיבה, זה כמו להגיד, סתם עשיתי, כאילו, אז מה שייך לבחרתי, כאילו, אתה בוחר שאדם יזרום לך בגוף? לא, הוא זורם מעצמו. אני אומר, כמו אלוהים שבחר לראות העולם, בלי שהוא היה צריך, בלי סיבה. כן, אבל מצד שני אפשר להגיד שגם לאלוהים אין בחירה חופשית, כי למה שלאלוהים תהיה בחירה חופשית? כאילו, הרי אין לו שום אינטרס, כשאין לך שום אינטרס ואין לך שום חיסרון, עכשיו, מה אומרים אנשים? אנשים אומרים, אלוהים ברא את העולם כי איש יעמם לו. תודה ראשונה, יצרת הכל כי איש יעמם לו. אבל למה זה לא נכון? כי עוד אין מושג כזה שיעמום. כשמושלם, גם לא אומרים משעמם לי. המשעמם לי, יש את אלה שאומרים, הגענו לאחדות, ואנחנו ממשיכים לחיות את החיים כי זה כדי לשחק משחק. אבל זה לא נכון, זה שקר. כי אם באמת אתה במושלם, אתה גם לא אמור להיות חסר לך משחקים. לא, אני אומר כזה דבר, אם מישהו אומר, אני הגעתי לאחדות, אין, אני באחדות, הכל מושלם, זה, ואני משחק מזה, למה? אז למה אתה עושה פה את הפעולות? ואני משחק משחק. אז, והמשחק עושה לך טוב? אם המשחק לא עושה לך טוב, אז למה אתה משחק אותו? אם הוא עושה לך טוב, זאת אומרת שאתה עוד להגן על השלמות, כי אתה חסר את המשחק, כי בלי משחק ישעמם לך. רוב האנשים הרוחניים, במרכאות, או חלק גדול מהאנשים הרוחניים, במרכאות, שהגיעו לאחדות, משחקים ממשיכים את החיים, בשביל המשחק. מה זה בשביל המשחק? חצי מהסיבה שממשיכים את החיים זה כי הם לא באמת הגיעו לאחדות, פשוט הם עדיין מפחדים את הפחדים הרגיליים, וחצי מהסיבה שהם משחקים את המשחק זה בגלל שהם משעמם להם. זאת אומרת, יש שני דברים שדוחפים אותם ממשיך את החיים הרגיליים. אחד, שהם לא באמת השתחררו מהפחדים, הם מפחדים שיקרה להם משהו רע. שתיים, שפשוט משעמם להם בלא מפחד, אז הם משחקים. או במילים אחרות, משתי הווריאציות הם לא הגיעו לסוף, הם לא הגיעו לאין הבדל, כי באין הבדל המוחלט אין שום דרך בעולם שאתה תעשה משהו. עכשיו, אם מישהו באמת הגיע לסוף, במערכות כפולות ומכופלות, ושואלים אותו, אז למה אתה עושה? אז התשובה האמיתית היא שאין איזה תשובה. כאילו, יש את הפרספקטיבה שאין הבדל בין עושה ולא עושה, ואז אין שאלה. יש את אלה שיגידו שזה לא הם עושים, שהמציאות עושה דרכם, שהם פשוט כמו הרוח. משהו שקורה כחלק מהמציאות. זה גם סנריו.
שהם לא בוחרים. כאילו, זה איפשהו אין בחירה. פשוט... תשאל אותם איפה הגבול בינם לבין המציאות, איפה זה המציאות ואיפה זה הם? אין, הכל אחד, זה לא... איפה הגבול שהם, איפה הגבול של המציאות? הוא אמר, המציאות עושה דרכי, נכון? איפה מתחיל אתה, איפה מתחיל המציאות? אז נגיד שיגיד, אין אני, הכל זה המציאות. אוקיי, אז למה אתה אומר אני והמציאות? בוא נדבר על המציאות. אז אתה זה המציאות? אוקיי, אז אני אשאל אותך כמציאות, למה אתה עושה את זה? אמרנו, התקמצות עושה את זה דרכי, אבל אתה המציאות, נכון? אז למה אתה עושה את זה? אתה הבנת אותי? כן. הוא אומר, לא, אני נפרד מהמציאות. אז אתה עדיין עושה, אז אתה עדיין פה, אז אתה עדיין מודע למשהו, אתה עדיין... תגיד, אתה מודע לקיומך. אתה מוכר להיות מודע לקיומך. אל תחשוב שאפשר להתחמק בקלות. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. מה התחלתי להגיד? אז בצד האמת, בסופו של דבר, אין תשובה לשאלה, אם הגעת לסוף למה אתה עושה, אין תשובה לשאלה הזאת. אין תשובה אמיתית. אתה יכול לתת תשובות, אבל הן לא אמיתיות, כי משעמם, שיעניין, שיהיה משחק, כדי לעזור לאחרים, כל מיני קשקושים כאלה. זה לא האמת. אם אין הבדל, אין הבדל, סגרנו. אין פה מה להתקדם קדימה. כשאין הבדל וזה מושלם, לא מתקדמים קדימה. המהות של המושלם זה שאין אחריו התקדמות. רבי נחמן אמר שלמות שאין שלמות אחריה, אתה צריך להגיד לשלמות שאין שלמות אחריה. יש הרבה אנשים שאומרים שהחיים האלה זה ריפוי וריפוי של אהבה, ומלמדים אחרים ריפוי של אהבה. אוקיי, עכשיו מה האמת? בן אדם, עכשיו הם עצמם, לפי מה שהם אומרים, הם עוד לא התרפו לגמרי. אז אם עוד לא התרפאת לגמרי, איך אתה מנסה לרפא אחרים? אולי אתה מרעיל אותם בכלל. יש לפעמים מצב שאדם חולה, מביאים לו תרופה שכאילו גורמת לו להרגיש בריא, אבל זה בכלל רעל שאחר כך גורם לו למות עוד יותר. יש כאלה מקרים, אה? מאמינים, אז יש כאלה שכאילו אומרים לך, אנחנו עוד לא התרפאנו לגמרי, אבל אנחנו התחלנו תהליך ריפוי ואנחנו נרפא אותך מה שהתחלנו להתרפא. 97%. או ב-98%. עכשיו, ואז רבי נחמן מסביר, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריה, עד שלא הגעת לקצה שאין אפשרות להגיע יותר, אז אם אתה מנהיג אחרים, זה רק בגלל שאתה מחפש כבוד. רק בגלל שמאוד מאוד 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 רע לך, ואתה רוצה מאוד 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 שיעברו אותך, לכן אתה מלמד אחריהם. זה הסיבה. והוא אומר, ולמרות שאתה בטוח שאתה פשוט מרחם עליהם, ואתה רוצה לעזור להם, ואתה רוצה להפיץ עושר בעולם, וכו' וכו' וכו', והכל נובע מזה שמאוד מאוד מאוד, הרבה פעמים מאוד רע לך, ואתה מאוד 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 רוצה שיעברו אותך, ולכן אתה משיג את זה דרך זה שמוחאים לך כפיים. אז אתה אומר כמה לייקים עשו לי וכל מיני דברים כאלה. זה כל הסיפור. מה? זה פשע. והוא אומר שזה גם פשע, ואז הוא אומר שאתה גם מרחיק אחרים וכו' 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 וכו'. כי אם הגעת לסוף, אין שום הסבר הגיוני ללמה אתה עושה. אבל... אז מה בסופו של דבר התשובה? אז למה אתה עושה? התשובה היא שאם תצמד לאמת עד הסוף, אתה תראה שאין הבדל בין יש הבדל, אין הבדל, ואז אין שאלה למה אתה עושה. אבל מהצד שיש הבדל, אין תשובה לשאלה למה אתה עושה. כל ההסברים של בשביל לשחק, כי זה מעניין, כי זה זה, כי זה שם, זה שקר. אני צריך לדעת לעצמו סיבה למה הוא עושה. אתה צריך. בן אדם זה. כמוך. אז לא צריך, בן אדם לא צריך לדעת לעצמו סיבה. לא, לא צריך. זה פשוט. אז למה, מה איזה אינטרס יש לו לעשות, ממשיך לעשות דברים? בלי אינטרס. בלי אינטרס? בלי אינטרס. הוא לא בוחר את זה. הוא בוחר את זה במחירה חופשית מלאה, לשקר ולהבין שיש לו אינטרס. טוב. יש שאלות? כן. זה לא בדיוק שאפשר להוכיח שיש בחירה או אפשר להוכיח שיש בחירה. זה, השאלה היא מה אתה מגדיר בחירה. אתה מגדיר תגדיר אותה, אבל איך התחיל כל הדיון הזה? איך התחיל כל הדיון הזה? כן. שקודם כל הגדרתי מה זה בחירה. הגדרתי שבחירה זה כשאתה רוצה ואתה יכול, ואתה עושה דבר שתלוי בך. אמרתי, מההתחלה כבר הגדרתי את הדבר. בוא נראה, אתה רוצה? ואתה יכול ואתה עושה. וזה קרה רק כי רצית. אז לפי זה, אז ההוכחה תהיה שיש בחירה. לפי זה... שיכולת לעשות, ויכולת שלא לעשות, ורצית לעשות, ועשית. אבל זה כבר לא יכול להיות, המשפט הזה כבר לא יכול להיות. אז זהו. אז מה הקשר? בוא נחזור ליסוד הדבר.
אז מה זה בחירה חופשית מלאה? אז בחירה חופשית מלאה, לא, אז זה כשאני עושה בלי שיהיה לי שום סיבה לעשות. כי אם יש סיבה, אז אתה יכול להגיד, הסיבה דחפה אותי, אז כבר לא בחרתי מבחירה חופשית מלאה. אתה יכול להגיד, לא, אז כנראה מה זה בחירה חופשית מלאה? אז מה זה בחירה חופשית מלאה? אם ככה, אם זו הגדולה של בחירה, אז יש הוכחה שיש בחירה. אבל הוכחה כיוון אחד, לא שתי כיוון. שמה? אני אומר, אם נגדיר ככה, אז אלוהים לא חסוד לדבר, הוא בוכה. הוא חווה שהוא בוכה. והוא רוצה את זה? לא, אבל אתה... הוא עושה את זה בלי שהוא רוצה את זה? שנייה. הוא עושה את זה בלי שהוא רוצה את זה? אם לדוגמה נגיד יש פה אוויר, יש פה אוויר, ואני נגיד עושה ככה, והאוויר זז, אפשר להגיד אני בחרתי להזיז את האוויר, לא יודע, האוויר זז, זה לא שאני רציתי ותכננתי וחשבתי, לא היה לי שום אינטרס בזה, מה שאני נגיד בחרתי, איזה בחירה זה, זה פשוט קרה מעצמו, כשדבר קורה מעצמו, בהיבט מסוים זה 100% בחירה, כי לא היה איזשהו מניע, בבית אחר זה 0% בחירה, כי לא היה פה שום חיסרון ושום רצון. עוד פעם, אבל מה ההגדרה של בחירה? לפי זה אני אבדוק את זה. תגדיר. תגדיר אתה. תראה, מה זה בחירה? כשאני רוצה... אין הגדרה כזאת. אז מה זה בחירה? אין בחירה. יש בחירה, אני אגיד לך למה אנשים... מה אני יכול להגדיר? למה אנשים קוראים בחירה? אני אגדיר רצון, אז הרצון משעבד. תגיד לנו רצון, אז זה בחירה. לא, אבל למה אנשים קוראים בחירה? כשהם רוצים לעשות משהו, והם עושים אותו, והם שכחו שהם עשו אותו רק כי הם רצו אותו. מה זה בחירה? שאתה עושה משהו, מישהו שאל את רבי נחמן, מה זה בחירה חופשית? הוא אמר לו, בחירה ביד האדם לעשות כרצונו, אם רוצה עושה, אם לא רוצה לא עושה. עכשיו, מה זה בו בחירה? בחירה זה אני רוצה ואני עושה. עכשיו, אבל אתה שכחת שהרצון חייב אותך לעשות. זה רק דולה סופית, בחירה. לא, זה מה שאנשים קוראים לזה בחירה. אבל הם שכחו שהרצון חייב אותם. נכון. אז לפי זה, למשל... הם אומרים, אני רציתי, אבל הם שכחו שהם היו חייבים לעשות. הם אומרים, רציתי, אבל הם שכחו שהם היו חייבים לעשות. נכון. עכשיו, אבל לכאורה, אז תגיד כן, אז הנה, אמרנו שהוכחנו שאין בחירה. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? אם אתה אומר, כי אתה אומר, טוב, ומי גרה ומי יצר את הרצון שלי? יום שאתה לך, מי יצר את הרצון שלי? לך לנקודת ההתחלה. קודם כל, ומה האמת? אם אתה תשאל את עצמך, אם הייתי מחויב להקשיב לרצון, שהשורה תהיה לא. אז מאחר שלא היית מחויב להקשיב לרצון שלך, זה כמו שבחרת. עוד אתה אומר, נגיד שאתה אומר לך אין בחירה. כן. נגיד שאתה אומר יש, ואז אומרים לך לא, אבל אתה עשית כי רצית, אין לך. כן. עכשיו, מה ההוכחה שיש לך? כי אתה לא מחויב לרצון שלך. ברמה הלוגית אפשר להוכיח שאתה לא חייב להקשיב לרצון. אתה חייב להקשיב לרצון. חוץ מלהגיד כן, כי אני חייב להקשיב לרצון, אתה יכול להוכיח שאתה חייב להקשיב לרצון? לא. נכון? אתה חייב להקשיב לרצון שלך. עכשיו אתה יכול להגיד לי כן, אגיד לך תוכיח, אתה לא יכול להוכיח לי מתמטית שאתה חייב להקשיב לו רצון, אתה יכול להגיד, כי אני חייב להקשיב לו, כי אני לא יכול להתנגד לו. אגיד לך, אתה בוחר לו להתנגד לו. תגיד לי לא, אני לא יכול להתנגד לו. אגיד לך, לא, אתה בוחר לו להתנגד לו. לא, אבל יש רצון שגורם לי לבחור. לא. איך אני בוחר? ומי מחליט בסוף אם אתה מקשיב לו או לא? רגע, שנייה. נו, יש רצון. לא, זה בלי סיבה. אתה מקשיב לו או לא בלי סיבה. לא, ובלי סיבה. אני אסביר לך, אז בחירה חופשית פירושו שאתה עושה פעולה בלי שום סיבה שתגרום לך לעשות כך או אחרת. זהו, אז יש... אז השאלה אם יכול להתרחש משהו בלי שום סיבה. כל דבר מתרחש בלי סיבה. בלי שום סיבה. יש משהו שמחויב שיקרה? יש משהו שמחויב שיקרה? לא, לכן הכל קורה בלי סיבה. תראה. להגיד, אלוהים ברא את העולם כי הוא רצה, תגיד כי הוא רצה. אז הוא כבר לא אלוהים. ואם תגיד, כי מי ברא את הרצון שלו, אז הוא לא אלוהים. ואם תגיד, הוא ברא בלי רצון, אז הוא גם לא בחר. או שאתה יכול להגיד לו, הוא תמיד בחר. תראה, הבן אדם זה אותו דבר. מהיבט משם אפשר להגיד שאתה פועל כי אתה רוצה. מהיבט אחר אפשר להגיד, אתה פועל בלי משמעות לרצון שלך. כי אתה לא מחויב להקשיב לרצון עצמו. עוד פעם, אם אני מגדיר בחירה לעשות, השאלה, אני חושב שהשאלה, מה אני מגדיר כבחירה? אז לפי זה אני אוכל לבדוק, אם אני בוחר או לא בוחר. אני למה שאני חושב, אני לא בוחר, כי אני מגדיר בחירה בצורה מסוימת. איך אתה מגדיר בחירה?
שאני כאילו, אבל לפי מה שאני עכשיו רואה, אני לא יודע אם יש אפשרות שיהיה בחירה חופשית באמת. אין אפשרות. יפה, אבל בראש שלך אתה יודע, חושב שיש דבר כזה בחירה חופשית, אחרת לא היית אומר, אין לי בחירה חופשית. נכון, אבל כשאני בולק... אז מה זה בחירה חופשית? אבל כשאני בולק את המושג עצמו, אז אני רואה ש... אני לא רואה איך יכול להיות בחירה חופשית. מה זה בחירה חופשית? אז זהו. כל עוד יש לי רצון, אני מרגיש כפי לרצון. כל עוד אין לי רצון, אז מה ממש... אז כבר אין לי משמעות לבחירה. מצד שני... לא, יפה. עכשיו נגיד אותו דבר, נגיד הפוך. אם אתה פועל כי אתה רוצה, אז רצית ויש לך בחירה, ואם אתה פועל כי לא רצית כלום, כל שכן שיש לך בחירה, כי אפילו לא היית חייב לעשות ועשית. רגע, אז בוא נגזים על זה. רגע, הבנת? רגע, הבנת? אפשר להגיד הפוך. אבל מה הגדרה? זה ברור, זה ברור. שנייה, רגע, שנייה, שנייה. זה ברור שאתה יכול להגדיר בחירה בצורה מסוימת, ואז להוכיח שאין בחירה. או אתה יכול להגדיר בחירה בצורה אחרת ולהוכיח שיש בחירה. אבל מצד האמת, איך אתה יכול, אבל מצד האמת, אתה עצמך לא באמת בטוח שזה ההגדרה של בחירה, אתה יכול להגדיר בחירה איך שבא לך, לא כן. אתה יכול להגיד... אז אם אין שום, אז אם אין, אני לא יכול להגיד שיש הוכחה, אני לא יכול להגיד שיש שום הוכחה. נכון. אתה כבר תלוי מה אתה מגדיר בחירה. נכון. בהגדרה מסוימת אני הוכח את השיש, בפרספקטיבה מסוימת אתה יכול להגיד, תראה, לי אין בחירה כי אני עושה כי אני רוצה, ואני חייב להקשיב לרצון. נכון. והכוח הראשון שמניע את הכל, גם הוא אין לו בחירה כי אין לו שום רצון להפעיל את הכל. נכון. כי אם יש לו רצון, אז הוא לא הראשון. נכון. אם נגיד זה הרצון הראשון, אם ברא את הרצון, מי הפריד אותו ממה שהוא לא? כי בהתחלה אין שום הבדל, אין שום הבדל, מי יצר את ההבדל הראשון? יפה, ולכן לאף אחד אין בחירה. כן. זה בטח, אתה יכול להגיד לו, לכולנו יש בחירה. הראשון יש לו בחירה, כי הוא לא חייב כלום הוא עשה. בסדר. וגם אני יש לי בחירה. למה יש לי בחירה? וכמה סיבות, קודם כל, כי לא מוכרח להקשיב לרצון. אבל בוא נניח על הצד שאני צריך להקשיב לרצון. אני בחירה, כי אני רוצה את מה שאני רוצה. יש לי בחירה כי אני עושה מה שאני... אתה יכול בקיצור, אני רציתי להראות שאפשר לשחק עם זה איך שרוצים. אפשר להגיד לו בחירה, רק לי יש בחירה. הוא אין לו בחירה, לאלוהים אין בחירה. הוא עשה מעצמו, אני יש לי בחירה, כי יש לי רצון. אני יכול להקשיב לו או לא, הוא עוד לא על הרצון. אני גם לא יכול להגיד שזה בגלל הרצון, כי עוד לא על הרצון. אתה יכול להגיד הפוך, אתה יכול להגיד לא, רק לאלוהים. אתה יכול להגיד בדיוק הפוך, אתה יכול להגיד שלאלוהים יש בחירה, כי הוא פועל בלי מחויבים, ואתה פועל עם מחויבים. בקיצור, באתי להראות שאפשר לשחק עם זה בהרבה צורות וזוויות, ואפשר להוכיח לך שיש, אפשר להוכיח לך שאין. אתה בסוף, בסוף, בסוף לא יכול לדעת אם יש לך או אין לך בחירה. ומה האמת? שבסופו של דבר, מי אמר בכלל שיש הבדל בין יש בחירה לאין בחירה? יש לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי בחירה. אבל מי אמר בכלל שיש הבדל בין יש בחירה לאין בחירה? אתה שואל האם יש? או אין בחירה, אבל מי אמר שיש הבדל בין יש לאין בחירה בכלל? מי אמר שיש הבדל בין זה לזה? עכשיו אני בוחר בלי בחירה. כל הזמן אתה אומר את אותו דבר, תרמוד. כל הזמן פירשת את שאין בחירה, ואז אני שומע יש בחירה גם. בבית מסוים בן אדם בוחר הכל. בבית מסוים בן אדם בוחר הכל, והיה מפחד כי הוא בוחר לפחד, כי הוא לא באמת חייב להקשיב לרצון שלו. בבית אחר בן אדם מפחד, כי הוא חייב לפחד, אין לו בחירה, הוא פשוט חייב לפחד כי יש לו רצון, מה לעשות? בן אדם בא ואומר אני מפחד,